שלום. היום יש לי מולדת. תכל'ס זה מזכיר לי שלפני שנה בדיוק התחלתי את הבלוג. היום יש לי מולדת. שנה לבלוג! שנה לבלוג? כן, שנה לבלוג. אז כן, לפני שנה בדיוק התחלתי את הבלוג הזה. זה חלום שחלמתי הרבה שנים. לצאת החוצה עם הרעיונות שלי בתור אמן ובתור פילוסוף כזה, לא ממש אקדמי. זה פשוט התגשם בהחלטה של רגע, ותכלס שנה שלמה שאני כבר עושה את זה בלי הפסקה, מתעד את עצמי בכל רגע פנוי, כי זה הרי קורה במקביל לעוד מלא מלא דברים שאני עושה. כאילו הוצאתי פאקינג אלבום השנה, עשיתי 3 קליפים, התראיינתי במלא תחנות רדיו, וכמובן גם עבדתי במקור ההכנסה שלי. כל הדברים האלה לוקחים המון המון זמן וכוח, וכמובן חיים ומערכות יחסים, אבל הבלוג. הבלוג, פשוט כאילו, זה לא הפסיק לעניין אותי, לא הפסיק לתפוס אותי. זה בסדר איך שאני מדבר, כי אני קצת לקחתי אנטיביוטיקה בשבוע האחרון, ואני כולי די כזה מין... ולכבוד היום הולדת שיש לי היום, אני אספר שיש לי עוד מלא מלא חלומות ותוכניות, והשנה 2018 אני מתכוון להגשים לפחות חלק מהם, כי יש לזה המון, זה המון. טוב, אז אני רוצה להכריז על העונה החדשה של הבלוג, העונה השנייה. נחמד, אני יודע, למה לא? טוב, מזל טוב לבלוג, מזל טוב לי, מזל טוב לבלוג. שנה לבלוג.